הזיכרון הנורא והחשוב הזה בכלים של AI. שלום איתי קנטור. שלום, צהריים. כן, מייסד שותף של עדות 710, קולנוען וגם איש חינוך. ספר לנו מה מדובר, מה זה השטאפ הזה עם מייקרוסופט ואיך בינה מלאכותית קשורה לעניין הזה? אז אני אגיד בשתי מילים שעדות 710, כמו שאמרתם, זה יוזמה שהוקמה ב-9/10 על ידי מתנדבים. מהר מאוד צמחנו לגוף של 400 מתנדבים, שהמטרה היא לאסוף כמה שיותר עדויות של ניצולי הנגב המערבי, המסיבות, כוחות ההצלה. כן. מתוך מטרה לתת להם את ההזדמנות להבנות את הסיפור ולקבל בו הכרה. זה חלק חשוב בהתמודדות עם האירוע הטראומטי. נכון. ובאמת עד היום, כמו שאמרתם, צילמנו קרוב ל-1,200 עדויות, ומתוכם כבר הצלחנו להנגיש באתר שלנו קרוב ל-450, אתר אינטרנט, שבעצם שם העדויות הן מונגשות בגרסה המקורית שלהם ובגרסה ארוכה של 5-7 דקות. ובעצם חיפשנו, כשחשבנו מה אנחנו עושים לקראת אוקטובר, הבנו שיש לנו בעצם מאגר מאוד גדול שיכול לתת מענה לאנשים שלא יכלו לשמוע עדות חיה ואנשים שאו לספר את הסיפור שלהם. והם, לשמחתנו, חברת מייקרוסופט קיבלה אותנו להאקתון שהם עושים, ובמסגרת האקתון for good. ובעצם יחד איתם פיתחנו פלטפורמה שמאפשרת לכל אדם בעולם ליצור ולעצור אירוע זיכרון או אירוע לימוד או טקס או מפגש שיח על הנושא של השביל העשורי באמצעות מאגר העדויות שלנו וחומרים נלווי. טוב, באמת הדבר המורכב עוד שאנחנו כשהקמנו את המאגר, את האתר שלנו, מיינו את העדויות לפי הלוקיישנים, לפי המקומות, לפי היישובים, לפי קטגוריות מסוימות. ולאט לאט קיבלנו פניות של אנשים, יש לכם עדויות על נושא כזה או על נושא כזה או על נושא כזה, ובעצם כרגע אין לנו את האפשרות לחלץ את זה. ולכן מייקרוסופט פיתחו בפלטפורמה הזאת מנוע על בסיס בינה מלאכותית שמאפשר לכל אדם לכתוב את הנושא שמעניין אותו ולקבל בעצם את העדויות שעוסקות בנושא הזה. רגע, רק כדי להבין, אם מישהו היום נכנס לפלטפורמה שלכם, או עד היום היה נכנס, והיה רוצה לקרוא את עדויות של שורדי הנובה, לא היה מנוע חיפוש שאפשר לו לצמצם את כל העדויות האלה רק לעדויות של שורדי הנובה? הוא יכול רק לעדויות של הנובה, אבל אם הוא היה רוצה, לדוגמה, כן, לבחון את המושג גבורה, אוקיי, או אמונה, אתה יודע, זה לא דברים שאנשים, זה לא קטגוריות ששמנו, וגם לא תמיד אנשים יכולים למצוא אותם, אתה יודע, גם אם אתה מריץ חיפוש על המילים, על התמלילים, זה לאו דווקא אדם אומר, לא כן, הייתי גבורה, כן, זה לא... אז בעצם כל בן אדם שיכול עכשיו, זה כבר פעיל, כל אחד יכול להיכנס לעדות 710 באינטרנט, ולנסות להתחבר בדרך המאוד אישית שלו, ולחפש את העדויות שהוא מעוניין לצפות בהם או לקרוא אותם? נכון, בעצם זה כרגע זמין באנגלית, באתר באנגלית, ובעיקר עבור קהל דובר אנגלית, כי באמת, שוב, הניתוח הראשוני היה שהם יותר יזדקקו לזה, כי בארץ אנחנו פוגשים עדים באופן פנים אל פנים. כמה נכנסים באמת? וגם מבחינת הניהול זה יותר פשוט. אנחנו חיים בעצם את שבעה באוקטובר, כל אחד ואחד מאיתנו כאן בארץ, ואולי זה גם נכון באמת לפנות לאנשים מעבר לים. כמה כניסות יש לכם של אנשים? ואם אתם יודעים לאפיין אותם, האם הם יהודים, ישראלים שעזבו את הארץ? אנחנו, הפלטפורמה הזו ממש ממש עולה לאוויר עכשיו, ואנחנו היינו אומרים להעלות אותה שבוע שעבר בליל ההתקפה האיראנית, היה מתוכנן לנו ערב חשיפה שלה. אז אני עוד לא יכול להגיד לך פילוחים של אנשים, של כניסות מחול. אבל כן, אני יודע שכשהפצנו את זה והזמנו אנשים לאירוע של החשיפה, אז באמת הרבה מנהיגי קהילות ורבנים של קהילות ואנשי חינוך
גילו בזה עניין, וגם שליחים גילו בזה עניין מאוד מאוד גדול. איתי קנטור, מייסד שותף של עדות 710, תודה רבה על כל מה שאתם עושים כמובן, ואנחנו מזמינים אתכם המאזינים להיכנס לעדות 710, וגם באמצעות כלים של בינה מלאכותית, תוכלו לשאוב משם את מה שאתם צריכים כדי להתחבר לטרגדיה העצומה הזאת, הגדולה ביותר מאז קום המדינה. תודה, איתי. אני אגיד גם תודה באמת למתנדבים של מייקרוסופט שהקימו משהו בהאקתון של ימים ספורים, באמת משהו מאוד מאוד מורכב. תודה גם להם, איתי, אנחנו מוכרחים לסיים, אני מתנצל. תודה, תודה. שלום, תודה לך. שלום רוני מנחם, כלכלן שווקים ראשי מזרחי תפוחות. שלום, מה שלומך? תודה.